Thank you.
מוזיקה. בבקשה, שהוא רוצה. תסתכלו על הצלם אבל, מי המוביל? לא חשוב, אני נמצא. הצלם שינחש. הוא מקבל כסף שם. בדיוק. עלי? בואו נעשה את זה, תקשיבו, תנו לי לך, כרגע יש קטע יפה, מה אכפת לכם? לא אכפת לנו כלום. Thank you.
משאיר אותך פה. לא, לא, אני לא שומע, אבל אני מנגן. אני מנגן בלי ווליום, בלי ווליום. לא, לא, כן, כי אני שומע מפה, אם הוא מוריד לי איזה בסדר, לא משנה. אבל לא בהכל התרבות, גם הווליום אני לא עושה. לא שמעתם, שמעו נדר. כל מה שנגעת, מצלצל פנטסטי. למה? כל שומעים. עוזי, אתה נגן עכשיו את ה... Thank you.
Thank you.
40? יותר. יותר, אה? אין, זה לא סיפור. שמעתי על ה... רק... פלור של גרדן, זה... יש לו אודיו, אם אתה לא מבין. יש לו פלור או לא? אני לא...
גם את הכללה שקיללת עכשיו. עשרה מיקרופונים בצד ימין. Thank you.
יש קטע שעוד פעם זולטן מנגן על הקטע, זה... קטונו מנגן. מה? קטונו. אחד הקטעים שהוא מנגן, אחד הקטעים, יש שם וריאציה שפשוט העתקתי ממנו, שמעתי, העתקתי ממנו. נגן לנו. לא, לא, נגן מיד, באמצע, יש שם וריאציה. אבל אנחנו צריכים להכיר את זה. להכיר את כולם. שזה תמיד על אותו... זה נשמע יותר יום. אבל ככה זה כתוב, והוא צודק. שלי הוא כבר מחבר. אתה רוצה? אני אומר לו למה כן. אימפרוביזציה, אפשר לעבור לפאמינו? פאמינו? כן? אפשר לעבור לפאמינו? לא, לא, לא. אתה רוצה את זה? אני אעשה את זה פעם.
Thank you.
השבוע יש אזכרה לטוב אלפטר שנה. תכף נעשה גם אותה. חבר'ה, תודה רבה לכם, ואנחנו נהיה בקשר. ביי. שלום לכולם. שלום. ב-19 למרץ, זה מוצא שבת, בערב, יש תאריך שהתפנה בבית היוצר בנמל תל אביב. תיזהר, אל תדבר על זה. זה מעצבן אותנו כבר, אותי, בכל זאת. שנייה, לא יודע מזה. שנייה. זה מגן? ב-19 למרץ, עכשיו. אתה צריך לנגן שם? אם אתם פנויים, ואתם רוצים לנגן שם לעשות ערב חד פעמי, צריך לעשות רק הופעה, מה שנקרא, פתוחה לקהל, כל ההכנסות הולכות אליכם. אוקיי, אנחנו לא לוקחים שקל שם. עושים את הקראת הפרוס. Thank you.
עוד פעם, נגן את זה בקטן. דודי, אני רוצה יש שידור חוזר, יש שידור חוזר.
זהו, אותך אני רוצה אותך במלוא הדרכה. אם זאת תראה, בוא, אני מנגן איתו איזה. אם זאת, אני... כאילו שהוא כבר פה, כאילו שהוא כבר פה. תסתכל קדימה שנה. זה פירצולה. זה כמו פירצולה. זה לא כמו פירצולה, זה פירצולה. זה העתק של גליאנו לפירצולה. אבל זה... זה פירצולה, ממש. זה גליאנו, זה גליאנו. זה גליאנו, זה גליאנו. זה טמבו, זה לא. זה לא? כן. זה פירצולה. יש לי תבין, אתה רוצה, נשלח. נשלח לכולם. הקטע נקרא... איך נקרא הקטע? טמבו פול קלו. לא, לא, זה... הקטע, אני לא יודע איך הוא נקרא, אבל זה כתב לו... פולני אחד, שמעניין, הוא כתב את זה בשני מקצבים. וקצת, יש כאן זמן איזה 3.5-4 דקות? יש לנו זמן, כמה שאתה רוצה, תנגן. טוב, יאללה. Thank you.
חשבתי שזה משהו מתוכנת, לא הבנתי מה זה. חשבתי איזה תכנות, או משהו. אם קר, אני יכול להגיד מסר. קר אותה. יש לו טכניקה, לעשות את זה, או את הדברים האלה, אבל הוא נשמע סרקטו, לא בדקה. משהו כזה. הוא עושה את הגן בצורה, הוא יכול לשמע סרקטו. הוא יכול לשמוע סרקטו. נעשה קטע גיורת שישיר, במיקרופון רגע, רגע, בוא נגינה, אחר כך הוא ישיר תלאי טובה אני יודע, רוצה מיקרופון
רגע, עכשיו... ולכבוד היום הולדת. יש היום שניים, יש שניים של יום הולדת, גם יורק וגם אלעזר. מה קורה ישיר
ברזילאי שיבוא לשבור בי 18. פרננדו ואני משבלו בי 18. מה? נלך. זהו, נגמר לך היומית? אז עכשיו אם ככה, בואו נגן קצת סמבו, נו. כן. נגן. אפשר? אפשר. אתם אומרים? יאללה. מה שאתה רוצה להיות. רזים, רזים, רזים את המים.
דומינגיניו שיושב עושה עם חבר'ה, נעמתם לי מאוד. נעמנו לעצמנו. הוא בדרך כלל מפרק את הקורדיון בתוך הגיל, אז תגיד תודה על זה. יש לו מזל שלא מרגיש להסיים, יש לו מזל שארבע דיר בטיש, תגיד לו. יאללה, אני זז. זז יושב. יאללה, כי בלתי מוסבר להיות איתך היום. יאללה, זה לא זר. שוב, מזל טוב. תודה, הרבה בריאות. הרבה בריאות. מזל. טובי. ביי, יסי. אין לך שם קלרינט והקסט? Thank you.
Thank you.
אם אתה מגיע לדבר. Thank you.
עכשיו תגיד לנו כמה זה מרוויחים את זה. אנחנו בפעם הבאה נזכיר את טוב אלפטר. Thank you.
אתה עושה הפוך? יופי, בכיף. שים גם איזה סוכרזית אחד שם. Thank you.
ראיתי אותו, אתה אומר, אבל כאלה הוא מהפפוח, הוא לא עושה זכה. אוקיי, זה צריך לבוא. אני אוהב איתו שייך איתו מכולם. אני אוהב איתו, ראיתי אורי.